קורטואבי, כדור יפה. הכדור הזה בפנים, והשופט מסמש. סדריקטון, אחד על אחד, מול דשרה, לוקח אותו לפינה, ושאר. עוד אחד. זועבי מתכבד, והפועל ירושלים. שלו. הנה הזדמנות של ארבעה שחקנים כחולים עכשיו, קיניונס עם הכדור. מוציא את זה טוב, ושאר! איזה פעולה תחנה נהדרת של קיניונס. בדקות האלה דווקא סכנין עם כל החילופים נראית... איזה כדור חכם של שקר לדרוויש, זה יכול להיות הראשון! ועודך! לקושנקו מגביע, נגיחה לאחור ושאר עצמי! חדרה גם באופן טבעי ודאי תרווח יותר, תצא יותר, תיתן לנתן ישכחים ואולי תיתן למתנות כמו זאת! לא יאומן מה שההגנה של חדרה עושה! פלקושנקו עם הקרן, הרמן שומר, לא יאמן! כמה מתנות אפשר לחלק בערב אחד! עובר יפה ושולח את גומז, תומר במרכז, עדיין גומז הולך לבד, גומז איזה שער! הפועל חדרה מצמק את טוני גומס עם השער היפה הזה. רוטמן לאט מאוד עם הכדור, מצרף עכשיו את בילו. האם בילו יוסיף לעצמו עוד בישול? נותן את זה לבלי, וזה בהחלט שער נהדר של נתניה. חיפה לא התחיל את המשחק טוב הערב. עכשיו בוטקה, בואו נראה אותו עכשיו מול גורדנה. בוטקה יש לו מהירות וגם בעיטה טובה והכדור ברשת! 1-0, מועדון ספורט אשדוד, איזו סיומת של ג'ורדן בוטקה! לופז. עכשיו סטויאנוב בתוך הרחבה, נכנס וסטויאנוב! שוויון! הולך לרגל ימין, הקבעה טובה, וזה הולך פנימה! רותם חתואל! שמיר. עכשיו דורו של אמרן, חתואל משאיר את הכדור, ספר משתחרר, וספר כובש! שלוש... ניסה להשתחרר, פריידי, בינתיים ההתקפה של ביתר נמשכת עם הדירונה שמוסר את הכדור, וזה הניסיון הראשון! קרוב משפחה של אסיה, אבס צלם בצוות השידור שלנו שנמצא כאן באצטדיון, יהי זכרו ברוך. שוויון אחד! מכבי פתח תקווה! משווה ל-1-1. זה כדור לתורתה של ביתר ירושלים בעקבות נגיעת היד. הכדור של ירדן שוע שם למרכז. ביתה למרד שעה! איזו ביתה! איזו ביתה! מוזי גונב את הכדור ונותן אותו ליונה שמוסר אותו גם כן! ועכשיו זה נכנס! כדור שמגיע יפה לדזן והוא נותן אותו בעיטה נהדרת! תראו איזה שער יפה! כדור הקרן מוצא את האיש הנכון בזמן הנכון, יש אישור של ארז פפיר וזה 1-0.